חברים, אני מתחיל לבינתיים בישיבת המועצה. אני מתחיל בישיבת המועצה על סדר היום. על סדר היום מספר סעיפים. דבר ראשון, הגדלת תקציב לתחום הספורט וצעירים במתנ"ס על שח... כן. תן להם לשבת, אי אפשר, לא שומע. אני רוצה לשבת במחוז. גם פה יש את הכיסות. הרצל, תן לי להתחיל לסדר. גם פה יש את הכיסות. כן. רבותיי, קודם כל, תודה רבה לכל העובדים שיש לנו פה היום, כל הקשישים, אתם ההורים שלנו, מאוד יקרות. שקט, שקט! לא, הודעה. הודעה. הרצל, אם אתה רוצה שדבריך יקדמו שיהיה שקט של... יש שקט, יש שקט. לא צריך שקט, לא יש שקט. תזליק את השקט. רביה, ראית על השקט? בוא נכבד את הישיבה, בוא נראה מה הוא אומר, בוא נשתוק רגע. בוא נשמע מה הוא אומר. אנחנו נמצאים כאן בישיבת מועצה ואני רוצה לנצל את ההזדמנות על דברים שאמרתי. ביום ראשון הייתה הפגנה והייתי כעוס מאוד, כל אחד והסיבות שלו, ואמרתי דברים קשים נגד ראש העיר, ואני רוצה מהדברים האלה לחזור בי, כי אני חושב שדברים נאמרו בעידן איתך. יש דברים שאני חושב שאני מסכים איתם, אבל יש דברים שאסור להגיד, ואמרתי לראש העיר שער בירושלים, אני מתנצל אדוני ראש העיר, זה דברים שלא צריך להגיד, אתה איתנו, אתה בסדרות, אתה אח שלנו, אוהבים אותך, אבל מה שהדברים האחרים שהיה להגיד בקשר למרכז יום לקשיש, אמרנו אותם. אני חושב שמרכז יום לקשיש זה דבר טוב וכדאי שישאר. אז אני מקווה שבהתנצלות הזאת אנחנו סוגרים את העניין הזה והכל יחזור למקומו. אנחנו אנשי ציבור, צריכים לממש דוגמה, אז יש דברים שאסור להגיד. אני חוזר בי מהדברים הקשים שאמרתי, לא מהתוכן שלהם. מעבר לדברים האלה, אדוני ראש העיר, אני הגשתי הצעה לסדר, כמה הצעות לסדר, אני מבקש שהם ידונו מתחילת הישיבה. בבקשה תרגום, בבקשה. עדיין לא שייך, סליחה, עדיין לא שייך. בסדר, אז אנחנו... יש שלושה דברים למעשה. אחד מהם זה הנושא של ההסעות שדיברתי איתך על זה. אנחנו יכולים להוריד את זה מסדר היום. למעשה, אני לחזור על זה, הנושא של ההסעות לנתיבות וכל הדבר הזה בזמנו גם... תן לי רק להסביר את ההצעה לסדר ואתה רוצה להוריד את זה. יש הסעות של מגזר חרדי יש בעיה. אבל זה שנייה. הרצל, בזמנו זה גם טופל. תפריע לי בבקשה. הכל ביקשנו שבהסעות יש מגזר חרדי שנוסע לנתיבות, אין להם הסעת מתאים כאן בסדרות, שיתנו להם מלווה. אז לא אכפת לי איך יבוא המלווה, שימצאו איזה סידור. ראש העיר אמר שאפשר למצוא סידור, יש ילדים קטנים, ילדי גנים שנוסעים בהסעות האלה, אי אפשר לשלוח אותם בלי מלווה. אם מצא סידור, אני מוריד את ההצעה הזה היום בעזרת השם. אז בנושא הזה דיברתי, אמרתי בזמנו, גם הרב אורן מלכה, גם בזמנו, ביחד עם כל הנציגים החרדים, לגבי הנושא של ההסעות בעבר, אישרנו את הנושא של ההסעות, גם דורון פנה אליי בנושא של המלווה, וגם כולם, למעשה כל המגזר החרדי, אמרתי לנתי, כל הנושא מבחינת התקציבית, אם יודעים להכניס את זה בתוך הנושא התקציבי, ואם צריך עוד איזשהו משהו שיביאו בפניי ואנחנו נראה ונאשר. זה לגבי העניין הזה. לגבי הנושא השני, לגבי הנושא השני, לגבי הנושא של המקוואות. אני אקרא את ההצעה לסדר. ההצעה לסדר, הנושא של מקוואות. לא פה. לא. אז חכה עד שיבוא בתקרית. לא, סליחה. לא עם השופר. בסדרות מופעלים מקוואות פרטיים לשימוש ציבור על ידי אנשים פרטיים. יש שני מקוואות כאלה. בקדנציה החולפת העירייה קיבלה החלטה עד לסך 1,500 ש"ח לחודש בסבסוד מחירי המים לשימוש המקוואות הפרטיים. משום מה בעלי המקוואות קיבלו עיקולים לחשבונם מעל כאן בבודיחל בישיבה הקודמת, מחזיק פרטי על חשבונו. אני חושב שלא צריך לקבל עיקול והעירייה צריכה לבוא ולעזור כמו שעזרה בעבר, ולכן
הגשתי את ההצעה שלי שהעירייה תאשר סבסוד לטובת הדבר הזה, כי בסך הכל זה משרת את כל הציבור, עד 1,500 ש"ח לחודש עבור מים. אם יצטרכו יותר, אז הם יצטרכו לממן את זה מאצלם, ואם יעוקלו כספים לטובת הדבר הזה, שיחזירו את הכספים כדי שבסך הכל נהיה באווירה טובה, באווירה של ימים נוראים. אנחנו ודאי, קודם כל לגבי הישיבה, התייעצתי עם היועץ המשפטי, למעשה העירייה לא יכולה לסבסד מים בהחלטה שרירותית, אלא אם כן, ואנחנו עושים את זה, התפלאתי, אני חשבתי שכולם פה יצאו עם שופרות ודברים כאלה, אני חשבתי שאנחנו בכלל מסבסדים את המים. מיכאל, אתה רוצה להגיד כמה מילים על זה או ש... אני רוצה את הסיכום שאני הבאתי לו על הנושא הזה. יש לי את הסיכום שם. בואו נצביע על ההצעה הזאת. רגע. בוא. אני הבאתי הצעה. בסדר, נשמע אותו, בוא שנשמע אותו, הוא עשה עבודה בן אדם. ישב על זה, עבד על זה. אני לא יכול להביא את ההצעה לא, אני הבאתי את זה לבני. בני, אני אומר לך, זה הייעוץ המשפטי של בני. שיגיד בני שזה לא חוקי. הנה, אני מקריא לך מה שבני כתב. אנחנו רוצים להצביע על הצעה לא חוקית. אבל מיכאל, בבקשה. אני יוצאתי בהתאם להחלטת מועצת העיר בישיבה הקודמת, התבקשתי לבדוק את הנושא של יחיאל בוחבוט. וכתבתי ככה, אחד, מר יחיאל בוחבוט מחזיק במקווה טהרה בשעון נפרד לצורך זה מזה שנים. עד לחודש מאי 2014 היה פטור מתשלום בגין החלטת מליאה. לכן במועד זה ניתנה החלטה לבטל החלטה קודמת בטענה של חוקיות. כי הסתבר שלמליאה אין לה סמכות לבטל חוב של מים. איפה זה כתוב? אין לה סמכות. מה לעשות? איפה זה כתוב? תן לי רק להמשיך. תן לי להמשיך. תן לו שיגיד איפה זה כתוב. תן לי להמשיך. הנה זה צו העיריות. תגיד איפה זה כתוב. זה לא רשום בשום מקום. איפה כתוב שאסור לסבסד מים ממקוואות? לאנשים פרטיים. תן לי בבקשה. אני שואל אותו, יש משהו פרטי. העירייה מסבסדת, זה מה שתן לו יש להשלים את הדברים. לא, הוא אומר, בני כותב שזה לא חוקי. שיגיד איפה זה כתוב שזה לא חוקי. הרצל, תן לי. ברגע שתקשיב הכל יהיה פתור. רק תקשיב קודם, ריבונו של העולם. תן לי מיכאל. שיגידו למה זה... לא, אבל רק תקשיב. אני רוצה כל ההסברים האלה, צריך להסביר. בדקתי את זה. למה זה לא חוקי? בדקתי את זה לפני זה חוקי, רגע, זה חוקי או לא אז חוקי? רגע, תקשיב. החל מחודש מאי 2014, הוא היה בוחבוט בתשלום. יחיאל המציא אישור על היותו מחזיק מקווה, והחל מינואר 2015 התעריף שחויב בו הוא תעריף של מקוואות, שהתעריף שבו מחויבת גם המועצה הדתית, שהוא 3 שקל לקוב. אבל זה התנדבותי למה הוא צריך לשלם. המועצה הדתית זה התנדבותי למה הוא צריך לשלם. אם הוא מרוויח את הצדק. נגיע לזה. ממוצע החיוב התקופתי למים שיחיאל עובד, ממוצע החיוב התקופתי לחודשיים עומד על 100 קוב. 100 קוב בחיוב שלו היום בתעריף זה 300 שקל לחודשיים בטולו, 310 שקל. כלומר על כל... זה כל המלחמה. הבנתי, כלומר על כל 100 קוב שזה 1,000 שקל אנחנו מסבסדים 700 שקל למעשה, כלומר אנחנו גובים רק 3 שקלים במקום 10 שקלים. לא מסבסד. אתה קונה את זה בשקלים, אתה לא מסבסד. כמה אתה קונה את המים? אתה לא מסבסד, אתה קונה אותה בשקל. אתה קונה אותה בשקל. שקל 10. זה המחיר שלו, שקל 10. נרצה לעניין אותו. שקל 10 בתעריף. לא, שקל 10 בתעריף. בתיה, אל תגיד שאתה מסבסד. זה שולחן המועצה. אל תגיד שאתה מסבסד, כי אתה לא מסבסד. דמוקרטיה אנחנו. לא, דמוקרטיה תקראי, את צריכה לשבת, ובעזרת השם... ולשמוע את מה שאתה אומר? לא, אני לא לא צריכה את זה. חייבת לשמוע, אני לא צריכה את זה. אז יפה, אל תפריעי עכשיו לישיבת המועצה, מספיק. אני אתקן. את תקני בעזרת השם, תהיי חלק מישיבת לא רוצה להיות המועצה. חלק. אז לא רוצה, אז תשלחי אני מכתב. מהציבור. אל תפריעי לישיבת אני המועצה, אפריע את מפריעה כשצריך. לכולנו. לא לשקר פה לאנשים. בואו נראה מה הוא אומר, אולי הוא יבטל הוא לו בוא את זה לשקל בסוף. 10. בסדר. עלק מסבסד. הדברים הם פשוטים, תמשיך מיכאל. אוקיי, כרגע המצב לעכשיו. לחיאל יש חוב של 547 קוב. 8,000. רגע, תן לי, אני אסיים, תן לי בבקשה. יש לו 547 קוב על התקופה שאין לו אישור שהוא מקווה. למרות שאנחנו יודעים שהוא מקווה. לכן מה אני מבקש היום? לקבל אישור שה-547 קוב שהוא חייב יקבל תעריף של מקוואות. זה מה שהם... מה התעריף של מקוואות? 3 שקלים ו10.
עכשיו ביתר הדברים, אני מאוד ממליץ לסייע ליחיאל במסגרת של מתן תמיכות, הוא ראוי, יש לו גם כולל, גם מקווה, הוא ראוי, שיהיה מתן תמיכות, כן ניתן לו. מה שאנחנו מבקשים היום, הרצל בוא, שנייה, בוא, מה שאנחנו ממליצים היום, בוא, 547 שהוא חייב, 547 שהוא חייב, נחייב אותו רק בתעריף מקוואות ולבטל לו את הריבית בהצמדה. לבטל את העיקול ושהחזיר את השם. בוא, רגע, אנחנו אמרנו את הדברים מההתחלה. כחברי מועצה וכישיבת מועצה, אנחנו מבחינתנו, מיכאל, כמו שביקשת ממני, אנחנו מבחינתנו, קודם כל אנחנו למעשה מתוך עוד... אני רוצה להגיד עוד דבר בנימה אישית, כאשר עקלו בחשבון, שמעתי שהרב צאוויל הביא לו צ'ק של 7,000 שקל, שזה מכיסו של אלון. עזוב, תקשיב, עזוב, לא באמת, עזוב את אני אומר לכם, הנה אני מבחינתי שקל לא עולה כלום באמת. חברים אלון, מה שאני מבקש זה להעמיד את ה-547 על תעריף מקוואות, לבטל את הריבית וההצמדה, ובא לציון כהן, שאר מהסיוע, ועדת תמיכות. ואני אומר לו, בוא נלך, בוא נבטל כל עוד הגזבר, כל עוד זה חוקי, ואתה אומר שזה חוקי, הנה אני אומר, כל עוד זה חוקי, לפי הצהרתו של הרצל, והרצל יביא את הסימוכים שזה חוקי, ויביא את זה בחוק, ויביא את זה, אני אומר, הנה, אנחנו... אני אומר לך, זה לא את הבעיה, זה תקוע. קודם כל, אנחנו יירשם לפרוטוקול. חברים, ההצעה פשוטה, אני מאמץ את מה ש... את הבדיקה של מיכאל. זה אומר שאנחנו, כל הבעיה על נוסדה לעבר באופן חד פעמי על חוב העבר, כל עוד שהרצל יביא סימוכין, שהגזבר יגיד, יבוא כתוב שזה לא חוקי. אז אני אומר, הרצל יבוא בדין עם הגזבר, אני לא יכול, אני אומר לך, אנחנו מאשרים. קודם כל אני מודה למיכאל, אני מודה על כל הבדיקה, אני מודה על הרצון ומה שעשית. בוא נעשה משהו אחר, בוא נסכם, יש להצעה אחרת. בוא נגיד מה שיום שלם את לקוב מים, הוא ישלם. מה? מה שיום שלם את לקוב מים, שהוא ישלם. אני אומר לך מה החוק מאפשר לי. אנחנו לא נפסיד עליו. החוק מאפשר לי לגבות ממנו 3 שקלים, אתה לא מקשיב. גם המקווה של משרד, של המועצת הדתית. הבנתי, אני לא יכול לפתור. לכן אני אומר עוד הפעם. מבחינתי אני מאמץ. סליחה. זה החוק, 547 קוב, זה החוק. אני מאמץ את מה שמיכאל אומר לגבי הנושא באופן חד פעמי על כל הנושא של החוב מהעבר. מיכאל, כמה נשאר שם על החוב של העבר? 3,500 שקל בערך? לא. כמה? אם נעמיד 547 כפול 3.1 אז החוב יעמוד על 1,800. אתה מצלם? אלעד. אז קודם כל... אלעד, תצלם אצל לימור. ונטרו ריבית בהצמדה. אנחנו ננטרל מהחוב, כמובן על פי חוק ועל פי, במידה וזה אפשרי, אנחנו ננטרל את הריבית, את ההצמדות, נעמיד את זה לפי האישור של המקווה, לפי 3 שקלים, לפי לא יודע בדיוק מה המספר המדויק, לפי תעריף מקוואות. לגבי החוב שנוצר לו שהוא מתלונן מ-2014 עד 2015, מבחינתי אני מעלה להצבעה שהעירייה תוותר עליו, אך ורק במידה והדבר הזה מוטל על הרצל שאובי לבוא בדברים עם הגזבר,
לבוא עם דין הגזבר, לבוא עם דין הגזבר, במידה וזה אפשרי ואנחנו נעשה, אנחנו בעזרת השם גם בוחרים ועדת תמיכות, שלמעשה תבוא ותראה את הדברים, אלה הדברים שאני עושה. מה הסברת עכשיו? מה הסברת? שהוא ישלם לפי 3 מהיום הוא ישלם רגיל לפי 3 שקלים. אמרתי, מאז, זה מ-2014. אמרתי, את החוב הזה שנוצר, אני מבחינתי, אנחנו מעלים להצבעה שאנחנו מוותרים עליו, זהו, זה כל הסדר. בבקשה. דבר נוסף, אני מבקש, להנחות את הגבייה ממחר, להנחות את הגבייה ממחר, כן? שיחזירו לו את הצ'קים שגבו ממנו, גבו ממנו ב8,000 שקלים, שיחזירו לו אותם. אתה תעשה את זה מחר, תרים טלפון או שתגיע. אני אומר ככה, אם הרצל מבין שזה חוקי לפתור אותו ממים, תצביע על זה בישיבה הבאה. לא, עזוב את הישיבה הבאה, הישיבה הבאה... אני מביא את זה להצבעה, מי בעד? אני מביא את זה להצבעה, מי בעד? מי בעד? מי בעד? מי בעד? מי בעד? כולם בעד, אין מתנגדים. תשאל מי נגד. תוסיפי את הגבייה שהגבייה מי נגד? מי נמנע? מה אתה אומר לגבי הצ'קים שבגבייה? אמרתי שהרצל לבוא עם הגזבר באותה מידה, כל מה שאפשר לעשות למען הנושא. הוא לא מבין את ההבדל. העירייה מנחה את הגזבר לפעול בהתאם להחלטה הזאת. להחזיר לו את ה... אתה צריך להביא סיבוכים מהגזבר. שמה? חברים, אני עובר לסעיפים. טובה, לא נסמך את יחיאל. לא, ודאי. כן, ההצעה של הרצל זה אומר שיחיאל יישאר תקוע עם החוק. זה למה שישאר? לא יישאר. קודם כל הצ'קים שנמצאים בגבייה שיחזרו אליו. תחזירו. אבל הצבענו. הצעה לסדר השלישית, נדם לפני זה. אנחנו אמרתי, אני יושב איתם אחר כך. לא, עכשיו סליחה. אני לא יכול לשבת עכשיו. אנחנו נדון על שאילתה של... הישיבה הקודמת דחית אותי. רגע, מה, תקריא את ההצעה. הנה אני קורא את ההצעה, רבותיי. ואתם שקט אבל חברים. אחרי ההצעה הזאת נקבל החלטה טובה, אתם תלכו הביתה בעזרת השם, או שתחכו לראש העיר שיסביר לכם. מה זה עכשיו? מרכז יום לקשיש, הצעה לסדר. ביקשתי הצעה בישיבה הקודמת, ומפאת זמן ואחרי זה לא יצא, זה מגיע להיום. מרכז יום לקשיש פועל בשדרות באמצעות עמותה מקומית, משרת עשרות קשישים תושבי העיר. מאז תחילת הקדנציה הנוכחית התערערה מאוד מערכת יחסים בין הנהלת העיר לבין הנהלת העמותה, והעשורים העיקריים ציבור הקשישים המשתמש בשירותי מרכז יום לקשיש. הדבר בא לידי ביטוי בהפסקת העברות תקציביות ובעוד פעולות מחנק שמטרתן להביא שיתוק הניהול התקין של העמותה המפעילה את מרכז יום. ההצעה שלנו, מליאת העיר, עכשיו נחליט, פונה לכל הנוגעים בדבר לשיתוף פעולה, שאנחנו רוצים שיהיה שיתוף פעולה בדיבור, להשיב את המצב לקדמותו, שהמקום יפעל, יחזור לפעל, שתבואו לשם. כמו כן, אגב הגזברות, הגזבר, העירייה הזאת, ראש העיר יגיד להספיק גזבר, להעביר מחר את כל הכספים שמגיעים לכם, שהמקום יוכל לחיות ולפעול. בנוסף, הצדדים יפסיקו לאלתר את כל ההתדיינות המשפטית, לא משפטי, לא אחד תובע את השני, עד למיצוי הליך של גישור להמשך הפעלה נאותה של מרכז המקשיש. המקום הזה שימשיך לפעול, שימשיך. אם יש ויכוחים, ושיבנו עוד 4 ו5. שיסתדרו ביניהם, רוצים לבנות עוד מעון יום לקשיש, שיבנו, כל אחד ילך איפה שטוב לו. שאם אתם נוח לכם ללכת למרכז יום לקשיש, שתמשיכו ללכת, שתמשיכו לשמוח, תמשיכו ליהנות. הדברים... חברים, אני אתן לכם... אני אסביר למה. הדבר, חברים, מכיוון שרציתם אני אגיד לכם את ההודעה ואני אסביר לכם את הדברים, ואני אשמח מאוד שיום מחר או יום אחר שניסית יגיעו אליי נציגים, 3 נציגים שנמצאים, 3 נציגים, 3 נציגים
יגיעו אליי. אלון, עם כל הכבוד, שנייה בתיה. היה לך את אבי ידב, שהוא התנה את הכניסה שלו ולפתור את הסוגיה של בית הקשיש. חברים, והיום הוא לא נמצא בגלל שלא נפתח. מה יעזרו הנציגים האלה? חברים. מה יעזרו הנציגים האלה? אני מציע, תעשו פוליטיקה. לא, אנחנו לא עושים פוליטיקה. אני מוכן לוותר על הכל. אנחנו בחוץ, נפתור את הבעיה של הקשיש, תעשו מה שאתה רוצה. בוא, לא פוליטיקה, תיכנס עם הנציגים שלהם ושם תפתרו את הבעיה עכשיו. אז אני אומר... חברים, חברים יקרים, מיכאל בבקשה. אנשים אין להם אוכל קפה במעדור לקצור. עיקר לך יש בבית לך, ולהם מה לאכול. אם אנחנו רוצים לדבר, אמרתי אני אשב איתכם שם בשמחה, אני רוצה שמיכאל אמסלם נציג המועצה לדבר. שמעתי, גברתי, אני אגיד לך בצורה קצרה. אתם רוצים לשמוע אותי? אתם רוצים לשמוע? אתם רוצים לשמוע? עוד פעם, תראו, הדברים פשוטים. הדברים פשוטים. עוד פעם. אתם רוצים לשמוע אותי? אני לא במעדור, אבל אני כואב לי. למה אתה תדבר כזה עוד פעם? תגיד את כל מה שאתה נותן למעלה הקשישים, כל מה שהספת. גמרנו. אני אחכה שיש שקט. לא יפה לתראה, שיתקיים חלק השני, לא הזקנים היו בשלו, המצורים לטפל בהם בשנה. תעצור. הם לא חברים אז נו. מה אכפת לך? קיבלנו לחיים. למה אכפת לו? מה אכפת לך? יש המון. תתחיל אתה לדבר עם השתפות, הם לא יודעים את המילים האלה. מיכאל, תן לראש העיר לדבר, שידבר איתם פה. בגלל זה אני רוצה שהוא ידבר, אבל שירים איתה לא מספיק להגיד. שיעלה להצבעה. שיעלה להצבעה. חברים. לא, רגע, אני רוצה שיעלה להצבעה. אני רוצה להתייחס גם. שיעלה להצבעה. שיעלה אני אגיד למה. אני אגיד גם למה. מיכאל, שיעלה להצבעה, אחר כך תגיד מה שאתה רוצה. לא, עכשיו כאחד שליווה אותם כמוך, ואני עוד אלווה אותה. אני אתה חבר'ה, יש שני אנשים שתבואו איתי. משה, עזוב, תגיד להם אני בא, אתם שחררים משה, אתה אף פעם לא דיברת איתי על בית הקשיש, הוא דיבר, תפסיק. רק הוא דיבר. הוא ואבי אדם, ודורון, ודיברה איתי יהודית וחווה. אז אנחנו עכשיו מדברים. אמרתם אני אדבר, אז יהיה שקט ואני אדבר. אני רוצה לומר משהו. רגע. אני הנה, שנייה, תראה מה כתוב. אל תפריע לי. אין זה, אז תן לי לדבר. רגע, אני אני רוצה לקרוא פה, נכון? אני מבקש, אם לא יהיה פה, חברים, סליחה, תוציאו אותם החוצה, מפה החוצה, סליחה, שיצאו כולם החוצה, תוציאו אותם החוצה בבקשה, כל מי שעמד שם בצד, כולל, תוציא בבקשה החוצה, כולם, כל מי שעמד, החוצה. תראו מה קורה פה, צועקים, אתה סליחה, שמעתי, לא מתנהל פה כמו שצריך. תשמע, אדוני היועץ המשפטי, תשמע. הצעה לסדר, כן, של הצעה לסדר שמגיש חבר מועצה. תובא לפני המועצה בדבר חבר מועצה או מטעמו.
הייתה התנגדות לדוד מההצעה, ישמעו דברי המציע. ההצעה לא לסדר. יפה, ודברי המתנגד. יכולים לשמוע אותי ודברי המתנגד. אתה מתנגד להצעה? תדבר. סליחה, אני מדבר עכשיו. מיכאל, תן לי לדבר. בבקשה. תן לי לדבר. מי שלימד בית הקשיש במשך תקופה ארוכה ועד היום זה אני ולא אתם. אז תתמוך. רגע, תן לי לדבר. כל הכבוד. אל תתערב, הוא אדם מבוגר. אני לא רוצה שיצעק עליו. לצערי הרב נוצר מצב שהייתה עתירה לבג"ץ וההחלטה כולם יודעים מה היא. ההחלטה היא לא ממש מחמיאה לצערי. אבל היא גם לא פוסלת. למרות הכל, היא לא פוסלת. בתיה תקשיבי, למרות הכל אני ישבתי על ראש העיר גם כשהיה באיטליה. אני אראה לכם הודעות ב-SMS. רגע, אני יושב על ההודעות. אני אומר לו בבקשה, בואו נפעל אצל מנהל המחוז לקבל אישור להפעלה. אבל אתם צריכים קודם כל להחליט. רגע. החלטה שלכם ואחר כך שם. רגע. זה המחוקק. היום, כדי לקבל אישור, בואו נפעל בצורה מסודרת. יש מנהל מחוז. מה שאני מציע היום, לקיים הליך מסודר. רגע, ותאמיני לי שאני רוצה שבית הקשיש יפעל ב-12 בלילה ולא מחר בבוקר, בסדר? זה מה שאני מציע היום. תן לי לדבר. מה שאני מציע היום זה מיד שיקום צוות ביחד עם ראש העיר. היה צוות עם אביעד! אביעד נתן את החיים שלו ואמרנו בו! ולא הלך! צוות מה היה אביעד? אביעד עבד נכון? אני לא יודע. ההצבעה היא שלכם ואחר כך הצוות. ראש העיר הוא המפתח של הכל. מה שאני מציע על ביבי שהגדבר זה שראש העיר, רגע, קודם כל דבר פשוט, כרגע גם בעל המחוז בתמונה אי אפשר להתעלם ממנו. סליחה, הוא נותן לך לא כסף. אמרנו שיתעלם. תצביעו בעד ונתקדם הלאה. תקשיבי לו. מענים אותם. מה שאני מציע ככה, אתם מדברים אבל אתם לא שראש העיר עם 5 ילדים של נציגי הורים. נכון, תקשיבו מה שהוא אומר. אני מציע שראש העיר עם נציגים, עם ילדי ההורים הקשישים, יתחילו בהליך של גישור אצל מנהל המחוז, כי גם מנהל המחוז צריך לתת אישור, לא רק העירייה, גם מנהל המחוז. אז למה היה את המשא ומתן? למה ניהלו משא ומתן חודש איתו? אבל רגע, שהעירייה תצביע היום. שהעירייה תצביע היום. אבל רוצים לי להצביע. רוצים לי. קודם כל תצביעו שאתם חברים, בעד לגבי... ואחר כך. חברים, קודם תצביעו שאתם בעד ואחר כך. חברים, בקצרה. אני אומר עוד פעם. רוצה את זה? בבקשה. פניתי לפני תקופה מסוימת לראש העיר, סיפרתי על בעיות של מקבלו לו. רגע, גברת. רגע. הנחית אותי ללכת לבקר בתים ששמעת תלונות של אנשים שלא טוב להם במקום הזה. הלכנו יחד עם מנהלת אגף הקשישים, עם הילה, הלכנו, ביקרנו בבתים, נפגשתי עם נשות, עם מבוגרות, בכו ואמרו, טוב להם שם. הם לא יודעים מי אמר שלא טוב להם. עזבו את כל הפוליטיקה, עזבו את כל הכוחנים. כל סבתא שיושבת פה שווה הרבה יותר מכל מה צריך לשים את כל האגואים, כל הדברים בצדדים וכן להחזיר את מה חברים, אני מודיע לכם הודעה. חברים, אני לא מדבר בקול, אני מדבר שיש שקט. חברים, בקצרה. חברים, אני רוצה... חברים, מכיוון
שאמרתי עוד הפעם. אני אמרתי לכם, אנחנו נסיים. נסיים. למה אתה מתחמק? אני לא מתחמק ואני נשאר פה. סליחה, אני מסביר עוד הפעם. מי בעד המנגד? מי בעד המנגד? מי בעד המנגד? לגבי, אני רוצה להסביר לכם. חברים, אנחנו נמשיך בישיבה. לצערי בגלל בתיה אני לא יכול לדבר ואנחנו לא יכולים לנהל דו-שיח, אנחנו נמשיך את זה אחר כך. או שיהיה פה שקט ואנחנו נדבר. תנו לו לדבר, רבותיי, שקט. בוא נראה, אולי הוא יפתיע אותנו. חברים, עוד הפעם, נסיים את העניין. קודם כל לענייני כספים ולא כספים. העירייה התנהלה במשך שנים, עיריית שדרות לא נתנה את חלקה לבית הקשיש. זה לא דבר שקרה היום, זה קרה גם לפני כן. חברים, היה התדיינות עם בית המשפט בנושא הזה, והעירייה באה לפשרה והעבירה מספר תשלומים בסך של, אני חושב, כחצי מיליון שקל לטובת בית הקשיש ב5 תשלומים, וזה נעשה לפני חודש-חודשיים. זה דבר אחד לגבי העבר. עוד הפעם שתפריעי לי, אני אומר עוד הפעם שתפריעי לי לנהל שיחה איתם, אנחנו נעצור ואנחנו נחכה ונלך לחדר שם ונדבר בצורה מכובדת. דבר שני, לגבי ההצעה שלך, ואני מסביר לך, שוב פעם, אנחנו לא יכולים להתערב בהליכים משפטיים מכיוון שיש הליך משפטי שנעשה, יש רישיון שנשלל, ואנחנו לא יכולים לתת לגוף שאין לו רישיון את הכספים. כרגע למקום אין רישיון, והמקום מופעל. הוא מופעל. בתנאים שאין עכשיו, חווה, אם מישהו עוד הפעם, חווה שדיברת, לא, אני נותן לך. תודה רבה, אנחנו ממשיכים, אנחנו נעצור את הישיבה, אנחנו נעצור עכשיו, אני לא מעלה את זה לסדר, אני לא מעלה את זה לסדר, אתם מפריעים לי, אני רוצה לדבר עם הקשישים ואתם יושבים פה וצועקים, אז אני מציע שכמו שדיברת, נתנו לדבר, תשב עכשיו. רבותיי, תנו לו לדבר. ואני מבקש עוד פעם אחת. חברים, רגישות זה לתת להם לשמוע את מה שאני רוצה להגיד להם עכשיו. שאמרת, שמעתי. ואני מסביר עכשיו. עוד פעם שמישהו יעצור אותי, אני פשוט יעצור. ואני אשב איתכם בנחת יותר מאוחר פה. אבל אני רוצה להאמר לכם את הדברים. ואלה הדברים. העמותה פנתה לבית המשפט העליון. ונפסק פסק, ואני מחויב לתת אפשרות לקשישים מקום, ואני נתתי אותו. עכשיו, המקום שנתתי נמצא בנרעם. עכשיו, סליחה, אל תפריע. עכשיו, דבר שני, העמותה על פי הגורמים המקצועיים, ונכון, אמרו פה, חברים, אתם רוצים לתת לי להגן? חברים, אל תפריע לי שאני מדבר. עכשיו, אתם רוצים שאני אמשיך להגיד לכם? עכשיו, העירייה והגורמים המקצועיים, ונכון, וחנניה שם נמצא מאחור, נעשה משא ומתן. העירייה יש לה תנאים מסוימים על מנת שהעירייה תוכל לפקח. המקום יכול להיות מופעל, אבל על מנת שהעירייה תמליץ יש לה תנאים מסוימים. לצערי נעשו מספר תנאים, אפילו חלק מהדברים שביקשו לא נעשו, ואני לא רוצה לפתוח את זה, ואני אומר את האמת, אני מאוד מעריך את מה שאבי עדה ואני מאוד מעריך את המסע, אני מברך כל אחד שרוצה. עיריית שדרות תפעל עם גופים שהיא סומכת עליהם, ולכן אני אומר לכם אני מודיע לכם עכשיו שממחר
הגופים, אתם תקבעו נציגות של 3 קשישים, 3 הורים עם הנהלת העמותה. ישנו, תקשיבו עד הסוף, ישנם, אתם, עוד הפעם, יהיה דיון, חנניה תקשיב, יהיה דיון, ובעזרת השם יגיעו לידי הבנה והסכמה הגורמים המקצועיים וכולם. אני אבוא וימליץ גם למנהל המחוז וילך איתכם על מנת שיעניק רישיון למקום. אלה הדברים, אנחנו ממשיכים, אנחנו נותנים, אנחנו מוציאים, ואלה הדברים. תודה רבה לכולם. אני ממשיך הלאה. אני לא מעלה, אני לא תגיד את ההצעה. ההצעה שלי. אם אתה אמרת את מה שאמרת, הוא לא רוצה לעשות את זה. אם אתה רוצה לעשות את זה, הגדלת התקציב. שום מסע בזורת אין לו אישור. הגדלת. רק תשבי. אנחנו, עוד הפעם אני אומר, אני ממחר יושב איתכם עם הנציגות שלכם. לצערי כנראה שכל מיני מתווכים שניסו זה לא הלך. אתם לא הבעיה, אנחנו כולנו רוצים לדאוג לכם ונדאג לכם. הגורמים המקצועיים ישבו עם הנהלת העמותה, כשהנהלת העמותה והנהלת העמותה תשב ביחד עם הגורמים המקצועיים והתקבלו התנאים, אני אמליץ לפתוח את המקום. שיתקבלו התנאים, אני אמליץ בפני מנהל המחוז לפתוח המקום שיישאר, תמשיכו להגיעו ובשמחה. כן, בשמחה. אני יודע. ולכן אמרתי נשב ביחד. זה 27,000 שקל בזבוז של כספי ציבור. הנה אתם רואים בבקשה, קוראים לך. מריה אמרה לי עכשיו ואני מקבל את מה שהיא אמרה. מריה ביקשה ממני שנשב ביחד, בנחת ולבד, כדי נבין אחד את השני. את רוצה להריץ פה עכשיו? אני לא יכול, שוב זה לא יכול. אז אי אפשר, כי ככה לא מנהלים, סליחה. שם אני אשב ביחד. בשמחה. לא. לא פה. חברים, אחרי הישיבה נשב ביחד. אמא, אחרי הישיבה ביחד נשב ביחד. אני אשמח למי שרוצה, אנחנו נשב פה אחר כך, אחרי הישיבה, ונתנהל, ונדבר, בסדר גמור. אבל רק בישיבה. בשמחה, בואי. אז אחר כך אמא, אנחנו נשב אחר כך. אנחנו בסדר גמור. אני יודע. ולכן אנחנו נשב עוד מעט. ונכון נשב, ולכן נשב ונדבר. יאללה. בסדר. למה לא היה תרגום לרוסית? אמרתי לו שאחרי זה יהיה
אני מברך אתכם ואוהב. תנאים שיסכימו. הנה אז הסכמנו, ברוך השם. תמשיכו לספור. בעזרת השם, אני אוהב אתכם. מתי קיבלו את 60 השנים? אוהב אותם. אנשים לא בסדרות. כולם חייבים להיות בסדרות. אני עבר לפה 14 שנים. את מסיים את הישיבה? רגע, אני רוצה להסביר לך. 14 שנים אני עבר במפעל. ויש מבטחים, נשמע גם אותו. מבין אותו. Слушай, Начо, ты же нас должен защищать, что ты ни слова не скажешь. Ты же начальник ТК, ты же узнаешь от фракции. Нас, что ты молчишь? А ты что, не знаешь, что ты можешь говорить? Ты у нас никогда не был в клубе. Ты у нас никогда не был в клубе. Ты не видишь, как мы живем, как я вас не был, не один раз. Ты неплохо поступаешь, так нельзя поступать. Вы свое говорите. Будет тыкать, будет тыкать, будет тыкать. אני מדברים איתו, לא מזרח. אני אעזור לך, אני אעזור לך. תבוא אליי, אני אעזור לך. חברים. חברים, אנחנו ממשיכים את ישיבת המועצה. הרצל, אני מנהל את המועצה. ההגדלת אין. זו הייתה הצהרה שלי, ואין הישיבה שלך החלטה לא עלתה. תבוא אליי מחר. תבוא אליי מחר. תבוא אליי, אני יכול לשב איתך. הרצל, ההצעה שלי פשוטה, שאנחנו ממשיכים. אני נשאר פה איתך. Конечно, с этим разговором. Я не вижу. Не надо видеть, надо слышать. Где я не вижу? Я не вижу. Ты нас предаешь. הפחתה 400,000 סעיף, הפחתה 500,000 מסעיף, אכפת. מי בעד סעיף אחד? אנחנו נשב После собрания, что зайдем, будем с вами говорить.
Вас никто не выгоняет. Через полчаса мы будем с вами сидеть. אמרתי ואני אומר עוד הפעם, הגדלת תקציב לתחום ספורט וצעירים במתנ"ס. עכשיו תשמעי אותי עוד הפעם ומרכזרים בנחת. מיכאל, אנחנו מתחילים. הגדלת תקציב לתחום הספורט וצעירים במתנ"ס על שח 650,000 ש"ח על חשבון סעיפים. איזה סעיף אתה? אתם רצים? אחד, הפחתה 100,000 שקל מסעיף מעמד האישה. תקרא נתי. יש לי הודעה על פידים. הודעה על פידים, בבקשה. דיברת מספיק. הודעה על פידים, בבקשה. אחרי הסעיף מסעיף. הודעה על פידים. כן. אדוני, סליחה, אדוני איזה משפטי, יש לי הודעה על פידים. שמעתי, אני תסיים את הסעיף. יש לי הודעה על פידים, בבקשה. אתה תחכה סיום הסעיף. אני מבקש, יש לי הודעה על אחרי פידים. סיום הסעיף. אני מבקש, יש לי הודעה. אחרי סיום הסעיף. קשור לסעיף הזה? יש לי הודעה על פידים. אחרי זה. תן לו לגמור. יאללה, מי בעד? יש לי הודעה על פידים. אני לא יודע על מה אתה מצביע. סעיף אחד, עוד הפעם, תקרא בכל. יפה, סעיף אחד, הגדלת תקציב לתחום ספורט וצעירים במתנ"ס. זה הסעיף, הוא הקריא אותו. מי בעד? מי בעד? זה בסדר, זה לכולם. מי בעד? הלאה, הלאה. מי נמנע? חווה, חווה. אחרי הסעיף, אם היית מקשיבה, אבל את כל לא, איזה סעיף? סעיף אחד. הראשון המקורי הוא עליו. אתה בעד או נגד? סעיף אחד, הגדלת תקציב ספורט. סעיף אחד, קראת את האמת. אתה נגד, בעד, מה אתם? בעד. אין לנו את זה בסדר. חבר'ה, תצביעו, אני לא רואה. רגע, היא לא משנה. כולם. לא, אבל זה לא... הלאה, אתה נגד? יש לנו שיר. משה, נגד או נמנע? משה, הוא לא... הלאה. יש לו שיר שמתקציב של 20,000 שקל בקדנציות קודמות הגדיל לנו ל-300. מה הודעה על פי דין? תרשמי את ההודעה על פי דין שלו. הלאה. הם נגד. הם לא השתתפו בהצבעה. אנחנו בעד. הם בעד. הלאה. מה זה הסתדרתי בזכותך? תודה רבה. אבל תן לי הודעה על פידים. בבקשה. יאללה, תן לי, ואז יהיה פה שקט. אני רק רוצה לפניכם להגיד משהו. אני אגיד אחר כך. אני מבקש הודעה על פידים. לא, אם לא מביאים לכולם, לא, הנה, יש שם כלכלה. זה מים כולה, לא, זה מים. אתה מדבר הכי הרבה, מה קרה? תשמע. כן. בבקשה. בהמשך להצעת... היועץ המשפטי אפילו לא שם עליך, תסתכל. עכשיו לא הוסר, הוא בודק את החוק, בסדר. בהמשך להצעה לסדר שהגשתי בעניין המרכז יום לקשיש, היה כאן דיון, שיחות ראש העיר ביקש לא לדון בנושא בטענה שהנושא הזה לא חוקי. מנגד ראש העיר הציע הצעה. לא הצעתי הצעה, אמרתי הצהרה. תפסיק לדבר בשמי. ראש העיר הציע הצהרה, ואני חושב שיגיד לנו פה היועץ המשפטי, באמת מעניין, ברגע שהצעה לסדר, או מורידים אותה מסדר היום, בגלל שהיא לא חוקית, או משאירים אותה. צריכה להיות הצבעה. בכל מקרה, צריכה להיות הצבעה. זה הכול. תודה רבה. זאת הבקשה שלי. תודה רבה, לא. ואני מבקש לעמוד בעניין הזה, ואני רוצה לדעת מי בעד ההצעה לסדר שלי. תודה רבה. אתה לא מנהל את ההצעה. אתה לא מנהל את הישיבה, אנחנו ממשיכים סעיף 2. אישור למימון ביניים. 5 בעד. אישור למימון ביניים. אתה יודע מי בעד? אביאל, אתה יודע מי בעד? בוא אני צריך להגיד את זה. כולנו בעד שיהיה טוב לכולם. סעיף 2. אבל הוא רוצה להסביר שזה אסור. תגיד, בבקשה, תגידו, אז תגיד לו, בבקשה. הרצל. בגלל שראיתם שהמינוי שלי פתאום באתם. שנה ותשעה חודשים סובלים. מה הם סובלים? יום אחד. שנה ותשעה. כמה זמן אין להם רישיון? בני, תגיד את הדברים. אני רוצה שחנניה ימשיך ויהיה יותר
אז יאללה, בוא התשובה, הרצל, אתה עלו בלהביא הצעות שאינן חוקיות. כן, בבקשה. בבקשה, כן. בני דבר. הקטע הוא שהם שורדים שנה ו9 חודשים. מה עכשיו כאילו אמרו היום? כדי שזה יעשה איזה... בני, כן. בני. שקט, לא להפריע. יש בהצעת דברים שהם לא חוקיים. העירייה לא יכולה להתחייב לתת רישיון כל עוד המקום לא עומד בתנאי הרישיון. מתי בדקו את זה במקום? סליחה, עכשיו אנחנו מדברים על הדבר הזה. לכן לא יכולה להיות החלטת מועצה לשאת רישיון. תודה רבה, תודה רבה, עצור. אנחנו ממשיכים סעיף 2. אישור למימון ביניים של החברה הכלכלית. 2,2,300,000. הרצל, אמרת את דבריך, זהו. אל תפריע, תן לאנשים לעבוד. אני מבקש שמה שהוא אמר שיכתב לפרוטוקול. לפחות אל תשקרו את משרד הרווחה. הלאה, אישור למימון, 2, אישור למימון ביניים של החברה הכלכלית על סך 2,3,500. מה? לא שומע. זה לא בניינים. אישור למימון ביניים. מימון ביניים של החברה הכלכלית. 2,350,000 עבור פרויקטים שונים שהחברה הכלכלית מבצעת. אנחנו נותנים פה מסגרת, הגזבר. מה זה האישור מימון? בתיה, בתיה, את מפריעה לנו את הישיבה. אל תפריעי להתנהלות הישיבה. אל תתנהלי את הישיבה. אל תתנהלי את הישיבה. אל תתנהלי את הישיבה. 2. מי בעד? מי בעד? מי בעד? בעד? כמו שאתה בעד, אבל אני רוצה לדעת. כולם בעד, יש נגד? יש נגד? יש מתנגדים? לא. קדימה, כולם. הרצל לא השתתף בהצבעה. הלאה. סעיף 3. אישור תב"רים על סך 30 מיליון משרד השיכון. ראיתם את הפירוט. לגבי סעיף 6. לגבי סעיף 6 וסעיף 13, מכיוון שתחילת הפרויקט כבר נעשה כבר בעירייה, אז הדברים לא יעברו לביצוע חברה כלכלית, הם יישארו בעיריית שדרות, למעט סעיף 6 ו-13, כולם יעברו לחברה הכלכלית. מי בעד? מי נגד? השני הסעיפים האלה בעירייה, עכשיו כולם עוד פעם אני אומר, מי בעד? מי בעד? כולם, הרצל. כולם בעד? בעד. אין לנו את הסדר יום. תשכח ממני, ישבת מקודם ראית. הרצל, הבאתי לך אותו היום. שלשום, שבוע שעבר. נראה לי הוא מכיר אותו בעל פה. הבאתי לו, הלאה. סעיף 1. אמרנו תיקון הפרוטוקול. אני מוריד את הסעיף הזה מסדר היום. איזה סעיף? סעיף 2, תיקון פרוטוקול מליאה מן המניין. הסעיף לא... חבר'ה, תקשיבו לי. לא ראיתי, סליחה. זה 3 הזמנות. זה 3 הזמנות. היה הגדלת תקציב. עוד הפעם, סעיף... הנושא של התקציבים סיימנו. גמרנו? יופי, תודה רבה. בוא נעבור עכשיו לסעיף 1, תוספת לסדר היום. בסדר? אז ההצעות דיברנו. 2, תיקון פרוטוקול, הנושא יורד מסדר היום. בסדר? הנושא כבר גמור, טופל. אנחנו מבחינתי, הנושא הזה ירד מסדר היום. מה שהרצל עלה לסדר בנושא הסעות טופל? דיברנו כבר. הצלת סמכויות ראש העיר בנושא הספורט, מר בן זיקרי. אביאל, אני מקבל אותך בשמחה, יש לך את כל הגיבוי, אנחנו ברוך השם עושים הרבה ותעשה הרבה, ואני סומך עליך, ובעזרת השם אני מקווה שכל האיחולים הם בשם כל חברי המועצה. מי בעד? חבר'ה, אפשר להגיד לו משהו? מי בעד? כן. הלאה. מי נגד? יש נגד? אין נגד? הלאה. הלאה. דבר שני, מינויו של מר אביאל בן זיקרי כמורשה חתימה חובה בהתאחדות לכדורגל מתוקף היותו ממונה על תיק הספורט. מי בעד? מי בעד? מי בעד? אנחנו בעד. מי בעד? אנחנו העירייה. הלאה. סעיף 5. סעיף 5, מינויו של אביאל בן זיקרי. עוד הפעם, מי נגד? מי נגד? אביאל, תסביר להם. כולם בעד, כולם בעד. כולם בעד, כולם בעד.
כולם בעד? כולם בעד. הלאה, סעיף 5. מינויו של אבל בן זיק נציג העירייה בדירקטור המתנ"ס. מי בעד? כולם? כולם? אני מציע לסדר גם בית משה. מי נגד? יש לכם נציג. לגבי סעיף 6 ו-7 אנחנו נעשה דבר כזה. אנחנו אביאל יצטרף לוועדת מכרזים, ועדת בניין ערים. עכשיו נוצר צבר, יש ועדות שכולם רוצים להיות, אבל זה כבר הופך להיות לא, זה הופך להיות לא הגיוני, זה מעמיס זה מעמיס ולא צריך להיות ככה. אני שבוע הבא עוד שבועיים יביא יפה מאוד, אנחנו מעדיפים שמי שנמצא שיגיע כל הזמן ולא נצטרך לעשות חלוקה. לכן לגבי מינוי של אבל בן זיק כחבר ועדת המכרזים, מי בעד? מי בעד? שאלתי, אני אמרתי עברית שפה פשוטה. אבל זה רשום. אתה מאשר סעיף שבתוכו יש משהו. אני מקריא את הסעיף בתיקון שאמרתי. מינוי של אביאל בן זיק כחבר ועדת המכרזים. מי בעד? כולם בעד, יופי. הלאה. מינוי של אביאל בן זיק כחבר ועדת בניין ערים. מי בעד? יפה, ברוך השם. יופי. לגבי ישיבה הבאה אנחנו נביא חבר'ה, חלק יאלצו מה שנקרא להיפרד. מי שיש לו הסכמים נעמוד בהסכמים לזה, מי שלא ייפרד מהוועדות האלו. דירקטור הקרן לפיתוח חלופי גברה, מה זה? מה? ימסרו השם, אתה רוצה למסור אותם עכשיו? או לבינתיים רק אחד? הבנתי, אז נתנאל סרוסי נציג העירייה במקום אופיר אסולין. בדירקטור יש נציגי עירייה, יש נציגי ציבור. מר סולין הוא לא עובד עירייה, יש את נתנאל סרוסי עובד עירייה, מיכאל אמסלם, אנחנו מציעים אותו. אנחנו מי בעד, מי נגד? אמרתי, במקום אופיר פשוט, נתנאל במקום אופיר. מיכאל לא יכול להחליף את אופיר ואופיר לא יכול להחליף את אופיר. הלאה, מי בעד? באיזה תפקיד? מי בעד? הרצל, משה? בעד, כולם בעד. מינוי ועדת משנה לוועדת תמיכות. אנחנו, כמו שאמרתי בעבר, ברוך השם יוצאים מהשוקת הזה שנקראת תוכנית ההבראה, ולכן אנחנו השנה לצערי לא נוכל להתעסק בתמיכות אלא נוכל לעזור בשנת 2017 כדי יהיה מוכנים לתקציב 2017. ישנה ועדה מקצועית, זה גזבר, יועץ משפטי והמנכ"ל. אני אומר, הוועדה המקצועית זה גזבר, מנכ"ל והיועץ המשפטי, אליהם לוועדת תמיכות. שיהיו ב-2017. לא, מעכשיו, כי הם צריכים להכין תבחינים והם צריכים להודיע לי, הוועדה המקצועית, כמה אנחנו מתוך תקציב 2017 נאפשר לתמיכות, כמו שדיברנו, ואנחנו נתמוך ונעזור ונסייע. לוועדה הזו יש ועדת משנה, שהיא ועדה של חברי מועצה, יושב ראש הוועדה מיכאל אמסלם, חבר ועדה אלעד קלימי, החבר נציג אופוזיציה את הרצל שאובי. אני מבקש את הרצל שאובי. אני מבקשת להתייחס, יש בעיר אוכלוסייה מסוימת, אני מבקשת שיהיה נציג שלו עם כל הכבוד. זו הוועדה, זו הוועדה, זה לא, עמותות וגופים אינם קשורים, ואני אסביר לך. זה ועדה יותר מקצועית. זה הוועדה, לא יעזור, זה הוועדה. את רוצה לקחת להיות במקום הרצל? בבקשה הרצל, אתה רוצה לתת? כי זה הוועדה. כי זה הוועדה. יש עכשיו נציגי קואליציה ונציגי אופוזיציה, הם יושב ראש, אלעד, רוצה במקום הרצל, תחליטו עכשיו, מה תחליטו? אתם רוצים להחליט למסור לי? אז יפה, כרגע אני מעלה את הרצל. אנחנו לא יכולים להגדיל לחמש. זה ועדת תמיכות, וזו הוועדה וזו הנוהל, וזהו, אז תבדקי בחוק, תראי את החוק. אנחנו עושים כרגע הוועדה, עוד הפעם, עמותה, הגופים שאנחנו לא מתקציבים אנשים, אנחנו מתקציבים גופים שפועלים. ממילא מי שקובע, בדיוק, מי שיביא, אנחנו מביאים את הסוף לאישורים, הכל ועדת התמיכות. לכן אני מביא את זה להצבעה, מי בעד? מי בעד? כולם, חווה נמנעת, מי נגד? מי נגד. הלאה. עדכון תוצאות בדיקה, אמרנו, יש עוד דברים? רגע, תוספות, עוד משהו? רגע, יש עוד 3 תברים.
אתה הבאת? זה נתי הביא, זה שינוי ייעוד. הבנתי, יש לנו 3 תברים למעשה. רק לשינוי ייעוד. שינוי ייעוד, נתן, תסביר אותם. נתי, תסביר. אריאל, בהצלחה. מה? 22. כן, כן, סליחה. כן. אנחנו... אתם רוצים להצביע על זה עוד הפעם? לא, אתם רוצים להצביע על זה עוד הפעם? רבא, אתם רוצים להצביע על תיקון הפרוטוקול עוד הפעם? אמרנו, נגמר. יש עוד איזה, כן, בבקשה, נתי. אני אבקש לאישור דבר 1613, הייעוד שלו מהקמה מתנ"ס שכונתי להקמת שלוחת מתנ"ס. נו, 100%, יופי, הלאה, מי בעד? אתה רוצה את שלושתם ביחד? תגיד שלושתם ביחד. דבר ראשון, 1614, שלוחת מתנ"ס לפני רב תכליתי, ואחרון דבר 1615, ממעון יום 3 כיתות לשתי בתי כנסת תכנון וביצוע. יש שינוי ייעוד של משרד השיכון לגבי כל מבנה ומבנה, מה היה קודם, מה עכשיו. מבנים קיימים, מבנים שוטרים. לא, מבנים ושכונות חדשות. שכונות חדשות. הקמה. שכונת בן גוריון למעשה, שכונת בן גוריון נבנתה, שאושרה, לא הושג תקציב אליה. אנחנו ברוך השם הסבנו תקציבים לדבר הזה, הבאנו תקציבים, והרעיון הוא בעזרת השם לתת מענה לאלפי יחידות הדיור שנבנות. מי בעד? פה אחד. מי בעד? פה אחד. תודה רבה לכולם. מה עם הקשישים? אתה יושב איתם עכשיו? תודה רבה. אני אשב רק איתם בלי מצלמות ובלי אנשים. בבקשה, תשימו את כל המצלמות ואת כל זה. לא הספקנו לשבת.